בצהריים התקבלה פנייה מצה"ל לעזור בזיהוי רב המרצחים יחיא סנוואר. רופאי השיניים המתנדבים של משטרת ישראל בעצם מקבלים מהשטח תמונות של השיניים שלו ומשווים לנתונים קודמים שיש לנו ומוודאים כך זיהוי חד דרכי של יחיא סנוואר. במקביל למכון לרפואה משפטית מגיעות דגימות של הגופה, אנחנו נוטלים טביעות אצבע ומשווים למאגרי משטרת ישראל. המכון לרפואה משפטית מפיק פרופיל DNA, מעביר למאגר משטרת ישראל למאגר DNA, ובשני המקרים אנחנו מוצאים התאמה ליחיא סנוואר, ככה שיש לנו בעצם גם DNA, גם טביעת אצבע וגם שיניים של יחיא סנוואר. כל הנתונים האלה מצויים בידי משטרת ישראל ובידי שב"ס, ולמעשה אנחנו משתמשים בנתונים קודמים על מנת להשוות. שיהיה לכם דרך הצלחה ושאר כוח על הכל. תודה, דרום אחד, רות הישר, יוצאים לדרך. טוב, אנחנו פה יוצאים למבצע שצריך להגיד, סגירת מעגל עם, שכולנו תקווה עם רב המרצחים שטבח בבני עמנו לפני כשנה בדיוק, בחג הסוכות, בכמה סימבולי, שלשמחתנו הרבה, לוחמינו האמיצים, חיסלו אותו בעזה בחג הזה. אנחנו מכאן יוצאים למבצע שנקרא הקפה ראשונה. המבצע הוא בעצם ליווי, הבטחה של כוחותינו, שמירה ומבחינתנו מוכנות. כולנו פה שותפים למשימה לאומית וחשובה מאוד, ומכאן אנחנו יוצאים לדרך. الإخوة التنظيميين الذين استلموا صور الشهيد